אז מה קורה חברים, כאן בסרטון חדש, ובסרטון שלנו חברים מכירים, אנחנו כאן עם המעריצים שלנו חברים מכירים, שאט אאוט לפינדו, וחברים מכירים, הנה אני במשתמש הראשי שלי, הנה תסתכלו, וואו מה קורה אצלי המחשב, בצורה ניכנס ככה, קרס לי לגמרי, אוי לי, וחברים מכירים, לא לשכוח לפרגן בלייק ובסאב חברים מכירים, אנחנו תכף 150 רשומים, חברים מכירים, אנחנו תכף 150 רשומים, אני רוצה שתשימו לייק ובסאב חברים מכירים, we start for today, piece shit, יצאו חברים מכירים, כאן זה לאגים בגלל שאני משתמשים באותו זמן, והמחשב שלי פשוט הוא לא מחשב עכשיו שהולך עכשיו 200,000, תכף אני משיג איזה מחשב כזה מטורף, באמת שבחיים זה לא יכול להיות לי לאגים בחיים יותר. פתאום בוא נלך אליי, בוא נלך להראות לכם חברים מכירים ששגתי צ'ק מרק מהסרטון הקודם, והנה אנחנו חברים מכירים, הנה אנחנו חברים מכירים, הנה אנחנו, מה אומר אח שלנו? מה איתך אח שלנו אחתי? עם הקעקועים, עם הקורבלוקס, עם הרולקס, עם האדגר, שתכף תריד אותו, שים איזה צמות או משהו, עם הזקן הצרפתי אח שלנו, עם השרשרת, דאבל שרשרת אח שלנו היקר והאהוב. ככה אתה מדבר אל אח שלנו היקר? ככה אתה מדבר אליי, אה? ככה אתה מדבר אליי, אה? אין בעיה אח שלי היקר. הליכה נשיקה. היי יואו! טוב קיצר חברים, מקווה שנהנתם מהסרטון, לא לשכוח לפרגן בלייק ובסאב.